שלום לכם. לכל פוליטיקאי יש צוות יועצים קרוב שעליו הוא סומך ושאיתו הוא מתייעץ, הצוות הזה נקרא צוללת. השבוע אנחנו נהיה צוללת של הגוף שמתחבט בהחלטה לתמוך בפינוי עמונה ואולי להציל את המאחזים האחרים, או לא להסכים בשום אופן לשום פינוי ובשום תנאי. אנחנו נהיה צוללת של מועצת יש"ע. שלום להילה טוב, יועצת אסטרטגית, שלום לשמעון ריקלין, שלום לבאירה ברדוגו ואריאל כהנה. השבוע אנחנו נהיה צוללת של המועצה שצריכה להחליט, רואים קרוב או רואים רחוק, גם בניגוד לעמדת חלק מהמתיישבים. הצוללת של מועצת יש"ע. לפני שנתחיל, התוכנית אומנם נקראת צוללת, אבל אנחנו בשום אופן חייבים לציין, אין לנו שום קשר לעסקת הצוללות. לא לקנייה ואפילו לא לתיווך. ועכשיו לענייננו ונצלול עמוק. בסוף השבוע נקראתי בדחיפות למועצת יש"ע. אנחנו חוששים שהתמיכה שלנו במתיישבי עמונה תפגע בהתיישבות, ומצד שני, הפניית עורף תפגע בארגון, אך תסייע להתנחלויות. מה עושים? אמרתי להם באופן ברור, תלכו עם השכל הישר שלכם, הניסיון שלכם שווה 400 אלף קולות מתיישבים, אבל תזכרו טוב, יכול להיות שמשהו קרה בשטח, והזיכרון של הפינוי בעמונה 2006 עדיין טרי, ואני שואל אתכם, זה נראה חתיכת תיק, האם בכלל יש טעם להיכנס לדבר הזה או לברוח כמו משריקלין? כן, ברור שיש מה להיכנס לזה, מדובר באירוע שהוא מרכזי, הוא אירוע שבעיני יכול להפיל ממשלה, אני לא חושב שהממשלה בסוף טיפול, אבל הוא אירוע מאוד מאוד מרכזי שראש הממשלה וכל השרים מתלבטים בו ולא יודעים מה לעשות איתו, כי אין פתרון באמת אמיתי שייצור מצב שהליכוד והבית היהודי בסוף יהיו מרוצים. ואחרי זה אני ארחיב למה. אני רק רוצה שקודם נעסוק במועצת יש"ע ואחר כך בפוליטיקה. הילה, לקחת את התיק הזה או לא? עמונה היא הנרטיב שייצב את השיח של המתנחלים והעתיד שלהם בזמן הקרוב, יועצת, תתנתקו מעמונה. אנחנו פה בעניין של חשבוניות, לקחת את התיק הזה, אפשר להוציא פה חשבונית או לא? אלה, אם הם מסכימים להתנתק מעמונה, קח אותם, אם לא, הם מתאבדים. בירה, תכניס אותה לסדר. א', אנחנו בוודאי לוקחים אותם, ובניגוד למה שריקלין אמר, זה לא יפיל ממשלה, זה יפיל מדינה. בדיוק. אז כדאי לחשוב טוב טוב מה אנחנו עושים עם עמונה. אריאל, בבקשה. הבעיה של מועצת יש"ע שהיא לא שולטת באירוע. אין השאלה האם נשתף פעולה עם מתנחלי עמונה. זה תיק שאפשר להצליח בו או שחבל על הזמן? אפשר ודאי להצליח בו. אם מועצת יש"ע יכולה לצורך הדיון להגיד שהיא לחלוטין מתנערת ממתנחלי עמונה ולצאת הילדה הטובה הציבורית במרכאות ולהוציא אותם הילדים הרעים, אז ודאי שאפשר, יש כאן מה לעשות. יש מה לעשות. אבל הבעיה שלהם, שוב אני אומר, הם לא שולטים באירוע, זה פרמטר חשוב. אוקיי, זה עוד נראה בהמשך. אם יש דבר שמועצת יש"ע וגם המתנחלים וגם אזרחי ישראל, אני חושב, חרדים ממנו, זה התמונות של עמונה מ-2006, הפינוי האלים שהיה, בואו נראה קטע. קשה לי להבין איך אנשים או ילדים שגודלים בבתי ספר נורמטיביים מקבלים את זה של לפלוש לאדמה פרטית ולהקים עליה בית ואחר כך גם לקבל הנחת בג"ץ לעזוב ולהתנגד, איך זה נקרא משהו לגיטימי? פנינו לסקר מנחם לזר עבור פאנלס ושאלנו האם תושבי עמונה, שאלנו את כלל הציבור, האם תושבי עמונה צריכים להתנגד לפינוי או לציית להוראות בית משפט עליון? כלל הציבור צריכים להתנגד לפינוי 28%, מצביעי ימין 46% להתנגד לפינוי, צריכים להתפנות בעצמם 57% מכלל הציבור, 36% ממצביעי הימין, זאת אומרת רואים פה פער, כלל הציבור בעד פינוי מרצון, הימין זה די 46% התנגדות, 36% בעד. ושאלה נוספת שאלנו, האם אתה תומך או לא תומך בכך שתושבי עמונה ותומכיהם יתנגדו באופן אקטיבי לפינוי?
תומך בהתנגדות אקטיבית לפינוי 19%, לא תומך בהתנגדות אקטיבית לפינוי 64%. זה מספר מעניין. ממה בעצם חוששת מועצת יש"ע? טוב, שוב, אני חוזר לנקודה שאנחנו מובילים פה את הפינוי למועצת יש"ע. אני אומר, אני לא חושב שיהיה השחקן פה המרכזי. לא משנה, אבל יש את השחקן משמעותי בנושא. שנייה, אני שנייה לוקח אתכם. אנחנו זזים כאילו מהפוליטיקה. זו הדרמה שאלה תפקיד. זו הדרמה בתלמותה. אז בוא נאמר כך, הם קראו לנו. הם מבקשים את צה. אז הם, תראה, הם, יש פה, סליחה שאני לוקח אתכם שוב לדיון של התוכן, כי הוא משמעותי. בבקשה. מפני שאני אומר שוב, א', הם לא שולטים באירוע, התושבים שם ואנשים שעוזרים להם עושים מה שהם רוצים, ושתיים, מועצת יש"ע יש לה פה את הדילמה המהותית, האם להסכים לפשרה הממשלתית, ויש לה את הדילמה התדמיתית שבה אנחנו עוסקים איך להגיב. לצורך העניין, אם הם תומכים בפשרה שנתניהו מציע להם, אז הם מפסידים את הציבור בבית, מפסידים נקודות בבית, יכול להיות שמרוויחים נקודות בציבור הרחב, וזה חלק מהדילמה. אבל הם נלחמים על עוד דבר חשוב, הם צורבים תודעה, תודעה ציבורית, וזה התפקיד המהותי שלהם כישות כזו. אבל שוב, אני חולק פה על ההנחה, לא הם צורבים את התודעה. גם האירוע שראינו כרגע לא היה בשליטתם, אני זוכר את האירוע הזה, גם הייתי שם. זה האירוע, הוא נעשה בניגוד לדעתם. זה האתגר שלהם, זה מה שהם צריכים לעשות, לצרוב תודעה. המון התפונה בכל מקרה. שנייה, את בטוחה, וצורך העניין לא זה אנחנו עוסקים, כן. המועצת יש"ע זה בכלל לא חשוב אם יש לה השפעה ישירה על התושבים בעמונה או אין לה השפעה ישירה על התושבים בעמונה, האם הם עושים ככל העולה על רוחם או לא עושים. הם מבחינת הציבור כלל הישראלי מייצגים את מה שקרוי ההתנחלויות בשטחים. עמונה היא מקרה קצה קיצון שבו הרבה אנשים בימין שכל פעם מתנערים מהם, הימנים האחרים אומרים לא, אלה אנשים קיצוניים, הם לא משלנו, הם עושים מה שבראש שלהם, בין אם הם עושים מה שבראש שלהם, בין אם הם לא עושים, הם גוררים את כל מדינת ישראל לגבול הקיצוני שבו גונבים לאנשים פרטיים קרקעות. מועצת יש"ע, כן. בוודאי יש לה, הם צריכה להיות עמדה מוסרית בראש ובראשונה, מעבר לכל עניין של התנחלות בשטחים או לא התנחלות בשטחים, יישוב הארץ או לא יישוב הארץ. האם אתה מתיישב על קרקע פרטית וגוזל אותה מאנשים או לא? מה חשב בעצם של מועצת יש"ע? אני אומר, יש לה ניסיון באמת מוכח 400,000 מתיישבים, הצלחה גדולה ב-40 שנים האחרונות, כנראה שהם יודעים מה הם עושים. קודם כל, אני מוכר על הדברים של לבנה, בעירה, סליחה. נכון, אני חושב שבאמת, עם קצת צניעות, את לא מבינה שום דבר בנושא קרקעות. אוקיי, אתה מבין מצוין. ביהודה ושומרון, אל תדברי על זה. בית המשפט העליון אמר את הדברו, סליחה, אני מבינה את מה שבית המשפט העליון. בג"ץ אפילו לא דן בדברים האלה. בג"ץ לא מבקש להראות בעלויות. זה חלק מהפרדוקסים, אני לא רוצה להיכנס לזה. זה פסק דין שערורייתי. קודם כל נתחיל עם זה. עזוב, אנחנו לא בעסק הזה. דבר שני, לגבי האחוזים, בוא נמשיך הלאה. מועצת יש"ע. האחוזים מראים שבניגוד לשיח שמתפתח פה בדיון, באולפן, האחוזים מראים שמחצית מבוחרי הימין חושבים שהם צריכים להיאבק, ושליש מהציבור הישראלי חושב שהם צודקים. למה? מדובר פה, יש חשש גדול, עמונה היא טסט קייס למקרים של עוד אלפי יחידות דיור שנמצאים במחלוקות משפטיות. קח אותי למועצת יש"ע. עכשיו אני אקח אותך למועצת יש"ע. מועצת יש"ע מתחלקת לשניים. יש את זמביש, שהוא הפינסקר של הדור שלנו, שהוא מסתכל על עוד עז ועוד דונם, והוא רוצה לעשות את חוצה שומרון הדרומי, כלומר, קו ישיר בין בקעת הירדן לגוש דן, ולכן הוא רוצה לחבר את שבות רחל לאריאל, לקריית נטפים וכו' וכו', עד ראש העין. והוא אומר, זה הדיל, שווה לי את זה. מועצת יש"ע צריכה לבוא לאופרה, וראש הממשלה צריכה לבוא לאופרה, כי עמונה מתחלקת לשניים. יש את המאחז למעלה, ויש את השבות... בואו נקרא את זה פרטים כללית, מועצת יש"ע, יש לה בעיה פה בהתמודדות? למועצת יש"ע יש בעיה גדולה, כי מועצת יש"ע רוצה להביא הסדרה לעניין. אוקיי. היא לא רוצה שהממשלה תיפול, היא לא רוצה לראות את התמונות האלה, והיא אוקיי. רוצה בסוף גם להרוויח מהאירוע. עכשיו, תושבי עמונה, אני רוצה להגיד מילה לזכותם. הם מובילים מהלך עקרוני, הם בכלל לא קיצוניים. אני מזדהה איתה. חברים, אני מזדהה איתה. אני חושב שהמאבק שהם מובילים הוא מאבק ראוי. חברים, זה סיפור. לא, היא אומרת, כולם מתנערים. זה סיפור אחר. האם החשש של אנשי מועצת יש"ע מקבלת החלטה הוא חשש נכון או שאין שום בעיה? מועצת יש"ע צריכה לחוש חיל ורעדה שמא הדיון יתבסס סביב
שיחה על הפליליות של האירוע, על גזל ושוד של דבר שגם בגץ קבע אותו, וגם, ובגץ קבע, לא משנה מה בגץ קבע בפנים, בגץ קבע, עזבו את עמונה. עכשיו אתה רוצה שנדון על חוקיותו של בגץ, על הרלוונטיות? לא. אנחנו מועצת יש. שמסמה את העיניים של האנשים. חברים, חברים, אתם יודעים הרי מה החוק. חברים, הכנסת פה, היא שלטון החוק. אני יודע. בית המשפט אמור לפרש. ריגלין, בהירה, אני מפרק את הצוות. אני מחלול, שנייה אחת, חברים, לא זה הדיון, אני מפרק את הצוות. כן, אוני אביא עובד, אני כבר עשיתי פעם את זה. לשאוף, לשמור את הדיון סביב סוגיית הריבונות, לא סביב סוגיית חציית קווים חוקיים. אוקיי, אז אני שואל עכשיו, מה יקרה אם מועצת יש"ע תקבל החלטה בניגוד לעמדת תושבי עמונה ויגיד שווה לי לוותר? היא קיבלה, היא קיבלה. הרי תושבי עמונה הצהירו לבית המשפט, המסע ומתן שראשי ההתיישבות מנהלים מעל ראשינו, הם לא מייצגים אותנו. מי זה ראשי ההתיישבות? זה זמביש, זה מועצת יש"ע. אז זאת המציאות ממילא. אני רוצה רק לומר, להתייחס לדברים שנאמרו פה, אני באמת לא יודע איפה עומד הציבור, ואני חושב שהמספרים, כמו שריקלין אמר, הם מדברים בעד עצמם, שזה לגמרי לא ברור פה. אני מוכר לומר שאני מופתע מהמספרים, חשבתי שהם יהיו הרבה יותר נגד, הם יהיו יותר נגד תושבי עמונה. זה חלק מהפיחות במעמד בית המשפט העליון לאורך השנים ועוד דברים. אגב, בנושא המהותי, שלא, אל תבינו לא נכון, מועצת יש"ע מצדיקה את התושבים. היישוב, אותו זמבי שעכשיו מוכן לפשרה, הוא זה שהקים את עמונה. אבל שוב, יש לנו עכשיו, יש בעיה, זה לא הסוגיה. אני חושבת שהמתנחלים ומועצת יש"ע לאורך השנים מודדים את גבולות היכולת של הציבור הישראלי להסכים עם המהלכים שלהם. עמונה הוא מקרה מצוין לעניין הזה, שבו למרות החלטות בית משפט, ועכשיו אני לא רוצה להיכנס עוד פעם לוויכוח, מה קבע בדיוק בית המשפט? בית המשפט קבע שצריך לפנות אותם, נכון? אנחנו לא עוסקים בזה. יפה. עכשיו מועצת יש"ע צריכה להחליט איפה היא נמצאת. האם היא הולכת עם בית המשפט העליון, עם הריבון, עם החוק במדינת ישראל, או עם אנשים שמחליטים לזלזל בחוק? וזאת השאלה. ועליהם צריכים לתת את הדעת ואת התשובה, ובעיניי התשובה היא אחת. אוקיי, okay, שנייה, רק רגע, אילה, רק רגע אחת. אני רוצה רגע שנשמע את תושבי עמונה, מה הם אומרים? גם להם יש מה לומר, לא ראינו עוד עכשיו, בבקשה. ביבי בגד, זה לא תירוץ! שלי, עמונה לא תיפול! אנחנו אנשים שמשלמים מיסים ועושים מילואים כמו כל תושבי עם ישראל, והגיע הזמן שהפסיקו להפלות אותנו והתחילו להתייחס אלינו כאזרחים לכל דבר. אנחנו וילדינו הם דור רביעי באופרה. לא מדובר ביישוב שהוא איזה פחון על קצה גבעה, מדובר ביישוב גדול, חי, פועל, צומח. כרגע המערכת מתכוונת להריסה, וזה עוול שאנחנו לא נוכל לעבור עליו לסדר היום. הסגנון הזה כסגנון איום כזה הוא לא במקום, יוסי. מה זה לא נוכל לעבור עליו? הסיפור הזה, שהעוול הזה בעמונה, יחד עם כל העוולות הנוספות והאפליה כלפי ההתיישבות בכל נושא הבנייה, עלול להפיל את הממשלה. זה לא יקרה. זה לא יקרה. תהיה הסדרה לעמונה, אני אומרת לך, זה לא יקרה. הנהגה חייבת להביא בחשבון את הסיטואציה שאכן זה יהיה יום שחור משחור בדצמבר שתיארס עמונה. אוקיי, דרך אגב, ריקלין, מה יותר גרוע? פינוי עמונה או פינוי יישובי עזה? זה הכל גרוע. אסור לגרש את יהודים. אני רוצה להגיד משהו שאתם... שנייה, שנייה, בעירה. זה לפרויקט הברגע. אז רגע, אני שואל בסוף, אנחנו צריכים לתת למועצת יש"ע, אנחנו פחות או יותר מבינים את העמדה שלה, אבל היא מתחבטת, אנחנו אומרים לה, לתמוך בפינוי, או להתנגד בחוק. צריך לתמוך בהסדרה שתביא לידי מענה את המאהבים של תושבי עמונה, של ממשלת ישראל ושל הציבור המתנחלי. ואפשר לעשות את זה. אבל אם על הפרק אומר פינוי עמונה, אנחנו אומרים למועצת יש"ע, לכו על זה? תלוי מה יהיה המקרה. אני חושב שאף אחד לא רוצה לראות את התמונות האלה. מועצת יש"ע לא רוצה לראות את התמונות האלה, וזה ברור. ואף אחד לא רוצה להיאבק בחיילי צה"ל, זה ברור. אל תגיעו. זה לא אל תגיעו, אנחנו לא לבד פה במשחק. יש פה, עוד פעם, אתם תגיעו. תגיעו, אנחנו... מיד, מיד נגיע אליך. זה לא אל תגיעו, אנחנו חלק מהחברה הישראלית, מה לעשות? אנחנו ביחד, ואני אגב מאמין וחושב שבסופו של דבר לא נראה את התמונות האלה. יגיעו להסכמה, תהיה הסכמה כזו או אחרת, okay. או באמצעות ההסדרה שתצליח או באמצעות ההתקה. אנחנו ממליצים להם להגיע כן להסכמה ושומרת פינוי? חד משמעית, אנחנו לא רוצים לראות תמונות כאלה. חד משמעית של פינוי. אנחנו מקווים בכלל שלא יפנו את עמונה. אבל אני בכל זאת רוצה לחדד, אנחנו אומרים להם בסוף, גם אם יעצו לפנות,
לכו עם זה. תראה, מחר הם שמים לנו הרבה כסף, אנחנו חייבים להם יותר מאשר לכו או לא לכו. אנחנו חייבים להגיד להם משהו יותר רציני. אתם מנהיגים. איבדתם את המנהיגות שלכם לאורך השנים. קחו עכשיו, ברגע האחרון, את ההזדמנות להיות מנהיגים. רגע, אל תיתנו לביבי ובנט ללכת לכם על הראש ולכל חבורת האנשים הנוספים שהולכת לכם על הראש, לא בהכרח לטובתכם. מה? תנהלו אתם את הציבור הזה. בסופו של דבר, ולומר לציבור הזה מה? שאנחנו נאלצים, שני דברים, נגיד. רגע, אנחנו נגיד שני דברים. אחד, אנחנו נאלצים להתנתק בצער גדול, זה סיפור קורע לב אנושי דרמטי. שתיים, בתור הנהגה, לכו תדאגו לאנשים האלה. תגידו להם בשונה מהפעמים הקודמות, לכו תדאגו לפיצויים שלכם. הניסיון של הדאגה לאנשים האלה הוא לא הצליח כל כך. לכו תדאגו לפיצויים שלכם, לכו תבקשו קרקע מצידי בנגב, אגב, לא משנה. ועוד דבר אחד, תזכרו שאת המחירים הגדולים משלמים אנשים. ברור. וזה החיות שלכם כמנהיגים. אני חושב שאילה נוגעת בנקודה. צריך להבין את המורכבות, ואפילו אתה אומר, המשבר המתמשך שמועצת יש"ע נמצאת בו, בוודאי מאז ההתנתקות. קודם כל, יש פה פערי דורות, אוקיי? הפנחס ולרשטיין שראינו, שמצדד בעמדה היותר ממלכתית של המועצה, הוא הדור הזקן, הדור המבוגרים. הדור הצעיר היום לא מיישר קו עם הדבר הזה, תושבי עמון, אבל כמוכם בהם... יכול להיות, אני לא אסביר, אני לא... די מתו, זה אתגר אחד. אתגר שני, יוסי דגן, שגם כן ראינו אותו כאן, ראש המועצה האזורית שומרון. שהוא ממש קיצון על יד עמדת הממשלה אפילו. אני לא מדבר קיצון, אני מדבר על כוח פוליטי בצד הימני, העוצמה הפוליטית והציבורית שלו, בימין, אני חושב, גם היא לא פחותה משל מועצת ישע, אוקיי? אז מה אז הגוף הזה, הגוף הזה מתמודד עם הרבה מאוד קשיים, ודבר שלישי, ומה אנחנו אומרים? גם, אני בא לזה, דבר שלישי, והוא חשוב גם, בשעתו למועצת ישע היה, רוב השנים הייתה דמות קריזמטית, בולטת שמופיעה בציבור. היום אין דבר כזה. יושב ראש המועצה אבי רואה, הוא אדם נחמד ויקר ופעיל, אבל הופעות תקשורתיות זה לא הצד החזק שלו, אוקיי? היה מי שזוכר, אנחנו פה מבוגרים, זוכרים את דומפה בשנות ה-90. זה אדם שממלא מסך, מה שנקרא. אוקיי? אז גם בקטע הזה יש להם בעיה. אז אם הם רוצים באמת עכשיו לפעול לשיפור התדמית וכולי, הם צריכים, יש להם אתגר פנימי ויש להם אתגר חיצוני. הדבר הראשון אולי שהייתי אומר, שימו מישהו בפרונט שיסביר מה אתם רוצים ומה העמדה שלכם, כי כיום זה איננו. אבל מה אתם רוצים שתהיה העמדה? תראה, אני אומר שמשה, העמדה שלהם נסגרה. הם החליטו לתמוך בזה, הם תומכים בעמדה של ראש הממשלה. וזה כיוון נכון לפי דעתך? זה כבר שאלה של השקפה פוליטית. אני יכול להגיד להם אתם עושים טעות. שוב, מאיזה בחינה? שוב, מבחינת ההתקיימות שלהם, מבחינת ההתקיימות של ההתנחלות. שוב, יש פה דילמה, דילמה מהותית, בסדר? לבין דילמה תדמיתית. אני חושב שזה, שוב, זה נתון להחלטה שלהם. קשה לך. אני יש לי, כמו שישרי כאילו אמר, אני הייתי שבת בעמונה, בעבר, אגב, גרתי שם, יש לי סימפתיה אישית לאנשים שם. זה... אני רואה שלא נשאלה שלהם. לא נשאלה, רגע, אילה, רגע, השאלה של המועד. אילה. אני לא נצא ממנו ראש, קשה לו. לא, אי אפשר לצאת ממנו ראש. דרך אגב, ריטלין דיבר על הסדרה, הוא מדבר על הסדרה, אני רוצה להגיד, שאני לא מאמינה שאני אומרת, אני תמכת באיבט ליברמן. אני לא דיבר על הסדרה, אני לא נקדתי עמדה. אוקיי, אוקיי. הרגע שנייה, איבט ליברמן הציע בסוף השבוע לעבוד את גושי ההתנחלות הקיימים ולא להשקיע. זאת ההמלצה שלך למועצת ישע? זאת ההמלצה שלי למועצת ישע. אם אתם רוצים להיות הנהגה שמקובלת גם על הציבור שלא גר בשטחים, כי אתם רוצים לקרב לבבות, כמו שאמרתם אחרי ההתנתקות שפעל אתם התחלתם במפעל של קירוב לבבות, אז הקירוב הלבבות האמיתי, כמה שאפשר, זה תתיישבו במגושי ההתיישבות שקיימים, תפנו את כל המקומות שהם במחלוקת, בין אם הם קרקע פרטית, בין אם הם... אני חושב שאת ההמלצה הזאת... לא, בדיוק, את ההמלצה הזאת... זה לא רלוונטי. אני לא חושב את ההמלצה הזאת מועצת יש"ע תקבל, ואני גם לא אחתום על נייר כזה. אני גם לא חושב שאני רוצה עוד חזה. אוקיי, אני שואל דבר אחר. השלב הבא מהעניין הזה, ורמסתם על זה גם בשיחות לפני הדיון שהתכנסנו, האם ההחלטה של מועצת יש"ע וכל מה שקורה בעמונה יכול לאיים על שלמות הממשלה? זאת אומרת, זה כבר לא 40 בתים, השאלה אם יש לזה... תראו, הסיפור של עמונה, אני החלטתי להתחתן עם אשתי, אשתי בת עופרה, החלטתי להתחתן בעמונה, וחפרתי חפירה ארכיאולוגית בעמונה כדי להציל אותה. למה? מה יש בעמונה במיוחד בשבילכם? מקום יפהפה, נוף מרהיב, אוויר צלול, שווה לך לבוא לבקר. גם בשוויץ אגב. נכון, גם בשביל אגב, גם בתל אביב. נכון, גם בתל אביב. איך אמרו לי שגעתי לאוסרית, גם תל אביב יהיה ארץ ישראל. בכל זאת בוא נחזור. בוא נראה, הסיפור הגדול על עמונה, למה עמונה נסתה כזה סיפור גדול, 40 משפחות? כן. כי יש פה תחושה בקרב גורמים רבים מאוד בימין, שיש פה התנתקות משפטית זוחלת, כל פעם עוד פרוסה ועוד פרוסה ועוד יישוב ועוד יישוב. ואני אומר פה משהו,
אם יצליחו להוכיח לימין שעמונה תהיה, ואני מקווה שעמונה לא תפונה, אני אומר שוב, שעמונה תהיה הקורד האחרון, וחוץ מעמונה, אם היא תפונה ולא תפונה, ושוב אני אומר, אני מקווה שהיא לא תפונה, לא יהיה יותר, הסיפור ייגמר, יקימו את הטריבונל הקפריסאי, יגיעו להסדרה, זה יהיה סיפור אחד. זה מה שאתה אומר. אם יבואו לפנות את עמונה, וכולם מבינים שהעסק ממשיך, יהיה רע מאוד. אני אפרש אותך לצורך הפרויקט שלנו. אם מועצת ישע תצליח לשכנע או ישכנעו אותה שאין עמונה וזהו, ללכת על זה. אז יהיה סיפור אחד. אם זה לא יהיה עמונה וזהו, ומועצת ישע וממשלת ישראל צריכים לבוא לציבור הימני, ואני אומר לכם שמבינים את זה, והם צריכים לבוא ולהוכיח, להגיד להם, תדעו לכם, כל הקטע הזה, שבאים אנשים, גופי שמאל קיצוניים שמקבלים אימון אירופאי, שלא מביאים בכלל בעלים של האדמות, ויחד עם בית המשפט העליון פה, מפנים אנשים, הסיפור הזה נגמר. לא קשור. זה בדיוק הסיפור. אני אומר לך מה מעניין את הסנטימנט הימני. מה זה לא קשור? זה בממשלה, זה לא קשור. לא, התורה, כי זה יקבע אם אנשים יבואו להתנגד או לא. ב-67 אתם בודקים את הגבולות. לא, בודקים. חברים, לא, לא, לא. פורצים את הגבולות של ההתנחלות. בעירה. אני רוצה להזכיר לך שבבחירות דמוקרטיות אנחנו מנצחים שוב ושוב. בסדר, בסדר. אז אל תגידי לי שאני לא דמוקרטי. חברים, אני לא מבין שזה לא דמוקרטי. אני לא בודק שום גבולות. אתם מטפלים. אתם מטפלים בבחירות, אני מטפל בתזרים תקציבי. תגידי לי דבר אחד. בסוף, הדברים שריקלין אומר, בתנאי, אם זה אחרון, אז כן. תראה, המצע שלנו... מאחר וזה לא התיק המשברי הראשון שאנחנו מנהלים, אז אנחנו כולנו יודעים שממשלה תיפול או לא תיפול, לא על עמונה או לא עמונה. באמצע ייכנסו כל הנרטיבים וכל מיני אינטרסים. אז את אומרת למועצת ישע, תתעלמו מהעניין הפוליטי הגדול? אני אומרת למועצת ישע... במשפט אחד. שכל רגע, כל יום מחדש, תבדקו את הדרך. כרגע הממשלה לא תיפול. משבר לא מנהלים מפה ועד הודעה חדשה. עמונה, רגע, עמונה זה אזור נפיץ, אבל בתור שכזה הוא תומן בחובו הזדמנויות גם לשנות את הדברים. לא צריכים עכשיו להחליט. אנחנו מסכימים, אנחנו רוצים לעשות שינוי, אנחנו רוצים להפסיק התנתקויות באמצעות בית המשפט. אבל השינוי שלך ילדותי, השינוי שאתה מנסה לעשות ילדותי. אילה, חברים, רגע, בואו נראה. זה לא מטריד אותך ש-30% מהציבור חושבים שצריך להתנגד באופן אקטיבי להחלטה איך הגענו לזה? איפה בית המשפט העליון בנגב? שבדואים פולשים לקרקעות פרטיות של יהודים? איפה שמירת החוק? חברים, זה לא, שנייה, אני מציע... עזבים שוטים שגידלנו עזבו את זה, חברים, שקט, אילה, שקט, זה לא ילך ככה. בואו נשמע את... הגענו לעניין הפוליטי, בואו נשמע את הפוליטיקאי, מה הם אומרים בעניין עמונה, ואחר כך נראה מה יקרה לממשלה. אנחנו מודעים למצוקה של תושבי עמונה ואנחנו פועלים בדרכים שונות כדי לפתור את הבעיה. אנחנו כממשלה מחויבים להגן על ההתיישבות היהודית ביהודה ושומרון. כמעט 500,000 תושבי יהודה ושומרון אזרחים בדיוק כמו אזרחי מודיעין, אפולה ותל אביב. אנחנו שלחנו אותם לשם ואנחנו לא נפקיר אותם. שלא יספרו לכם סיפורים. אין מניעה משפטית להעביר את חוק ההסדרה, כל מי שיגיד אחרת משקר לכם. הדבר היחידי שיכול וצריך להבטיח את ההתיישבות ואת ההתנחלות, איך שאתה רוצה לקרוא לזה, זה לא משנה לי, זה חוק ההסדרה שיסדיר את הדבר הזה. בעצם ממשלת ישראל מבצעת את מה שמיעוט רוצה, וזה קבוצה מתנחלית, שבעצם משליטה את סדר היום שלה על ממשלת ישראל. אנחנו ממש לקראת סיום, אני חייב עוד שני סקרים לקרוא עם מעניינים. האם אתה מסכים עם הטענה שמדינת ישראל שלחה את תושבי עמונה להתיישב שם? מסכים מאוד, כלל הציבור 55%, נוטה להסכים 24%, יחד 79% מסכימים. שנייה, רגע, עכשיו את תוקפת את הסגר? רגע, לכן. במי, רגע, לא, עכשיו שקט. במי היית מייעץ, במה היית מייעץ למנהיגי הימין להתמקד, וזה מעניין? כלל הציבור בנושאים הקשורים ליהודה ושומרון 9%, בנושאים הקשורים לכלל החברה הישראלית במדינת ישראל 81%, הימין די דומה בדבר הזה. יש לנו 20 שניות לכל אחד, מילה אחרונה לחברי מועצת זה שאני צריך להבין יער. אני חושב שהמשבר הזה כן עשוי להביא לנפילת הממשלה, אנחנו רואים גם את בנט וגם אחרים שמשנים עמדות, זה מין ספירלה כזאת, ואם ראינו פה את נתניהו, בהחלט הוא צריך, כמו שהוא גם אמר פה, למנוע את הפינוי, אם הוא רוצה להיות בטוח שממשלתו... מועצת יש, מה להם?
מועצת יש"ע צריכה להמשיך ללכת על הסף כמו שהיא עושה עד היום. בעירה. אם ריקלין סבור שאני לא מבינה, אני יכולה להבטיח לו שכל אומות העולם לא יבינו שמדינת ישראל פועלת בניגוד להחלטות בג"ץ. מועצת יש"ע. לכן אני חושבת שהם צריכים לנקוט את העמדה היחידה האפשרית מבחינתם כרגע, וזה פינוי עמונה. אחר כך נדבר. אילה? אני גם חושבת, פינוי המון חד משמעי וההבנייה של השיח לתוך הסוגיה הריבונית ולא שום דבר אחר, לא שטחים נגזלים פרטיים, זו צריבה תודעתית, האחריות שלהם אוקיי. זה לצרוב צריבה תודעתית בשיח הציבורי. הבנתי. יש לנו פה חילוקי דעות שאומרים בעיקרון כן בעד פינוי המונה, בתנאי, חלק אומר בלי קשר למה שיהיה אחר כך וחלק אומר בתנאי שזה מצדה. אחרון. כן. תביאו בשורה. תביאו לפני הפינוי, לא פינוי חד משמעי וכל זה, ורואים את הדעה הפוליטית שמשתקפת מהיועצות שלנו. גם אצלך. גם אצלך, לא, לא, לא. אני מודה. לנהל אותך. אני צבוע. אני מודה. זה קרה. אילה. אנחנו מסיום. אתה המקצועי היחידי. מסכן שלי, כן. תביאו בשורה חדשה, יש פה הזדמנות להסדרה. כל הכבוד לתושבי עמונה שמנהלים את המאבק הזה לא רק בשביל עצמם, אלא עבור כלל ההתיישבות ביהודה ושומרון, ובואו נפתר את הבעיה. זאת אומרת, לא, אין לנו זמן. בתוכנית הבאה, אנחנו סיימנו בשבוע הבא עוד צוללת עם לקוח אחר, תודה לצהל בוסידון שתרגם בשפת הסימנים, להתראות.